המקום הזה מעורר בי הרבה רגשות, קודם כל של נוסטלגיה, משום שאני כחייל ומפקד לפני הרבה שנים, הייתי פה הרבה, פה וגם פה, ועם הרבה מבצעים, בעיקר בשלג, ונעים להיות פה בשמש, ולהסתכל על הפיתוח הנהדר של רמת הגולן, שכולנו עמלים עליו, ולראות את החיילים שלנו, נתנו לי קפה קטן, חיילים גדולים,